כדי להקים סטארט-אפ לא צריך לסיים אפילו בית ספר יסודי. ילדי כיתות ה' וו' בבית הספר ניצנים בראשון לציון פתחו במסגרת מגמת יזמות עסקית דף קופונים בפייסבוק, אליו הצטרפו כ-800 חברים. העסקים שנענו ליוזמה מציעים תמורת הצגת קופון הנחות של עד כ-50%. כשהתחלנו את כל העניין הזה של היזמות, ניסינו ללכת ברחוב איפה שיש הרבה אנשים ויצאנו להם להצטרף אלינו בתור חברים בפייסבוק. הרבה מאוד הסכימו להצטרף והייתה תגובה מאוד חיובית מהקהל. הבנתי שאת שיאנית סגירות העסקאות? כן, סגרתי עם די הרבה עסקים בזמן הקרוב. כמה עסקים סגרת? בסביבות ה-11 משהו כזה. איך את משכנעת אותו להצטרף? אני מסבירה לו מה אנחנו עושים פה, למה זה חשוב. ואומרת לו כמה אנשים בדרך כלל יש לנו בפייסבוק, וזה ישתלם לו, כי הוא מקבל על זה פרסום ממש טוב, כי יש המון אנשים אצלנו. בדרך כלל אני עושה עסקאות של 30%. היה לי גם 2 עסקאות בערך של 50%. המטרה שלנו זה לבזבז פחות צבע, לבזבז פחות עצים, בגלל זה הכנו את הבשר למכשירים הניידים. במקום להדפיס קופונים ולהציג אותם לחנות, פשוט לפתוח את האתר ולהראות את זה ישר לחנות במקום להדפיס ולבזבז עצים. And the bass keeps running, running, and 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 running, running. אנחנו בבית ספר ניצנים, יש לנו פרויקט שנקרא במקום. רצינו להציע אולי להעלות קופון של החנות הזאת, כי עכשיו חג פורים קרב ויש לכם מלא תחפושות, ולחשוב על איזה הנחה יכולה להטיל. 10% על כל הפרטים בחנות. איך אתם מסכמים את העסקה? נורא נהנינו לחתום על עוד עסקה ועוד הצלחה שהייתה לנו. עסקה הלכה חלק, לא כמו בדרך כלל, שבדרך כלל זה לוקח די הרבה זמן עד שסוגרים. אני השנה עברתי לבית ספר, לפני זה הייתי עובד בחברת מחשבים, באתרי אינטרנט, וחשבתי לעשות פה משהו מאוד מיוחד. התחלתי לחשוב על רעיונות, והגעתי מסקנה שאתר קופונים ופייסבוק לילדים ילך מצוין. יש להם את הרצון. הם הולכים, ברגע שהם הולכים על משהו, הם הולכים. זה לא כמו מבוגר, תחזור הביתה, ילדים, עבודה, יש להם משהו, הם הולכים. נסגור איתכם עסקה על כל משולש פיצה, שהוא יהיה 30% הנחה לשבוע. אין בעיה. לא בעיה. אז בואו, תום על החוזה. מה זה תורם לך הפרויקט הזה? זה תרם לי המון לידע העסקי, שזה משהו שבכלל לא חשבתי עליו, וזה גם נותן ביטחון לדבר מול אנשים.